אברהם אבינו מגיע למצרים עם שרה אימנו. המצרים שטופי זימה. זרמת סוסים זרמתן, בסך המורים בשרם. הם תן להם כל היום עריות וזנות מהמצרים. אז הוא אומר לשרה, הנה ידעתי כי אישה יפת מראית. עכשיו, יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי, ואותך יחיו. יהרגו אותו, את אברהם, ויקחו אותך, למה? את אישה יפה. והם שטופי זימה, זה מה שמעניין אותם. אז תגידי, אמרינה אחותי, תגידי שאת אחותי. ואז, למה ניטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך, ננצל. טוב, מספרת לנו התורה, ויהי כבוא אברהם מצרימה, ויראו המצרים את האישה כי יפה היא מאוד. רואים את שרה, רואים שהיא יפה. לא רגילים לראות שמה, כולם חוערות שמה. כולם שחורות משחור. שמה אחת יותר מכוערת מהשנייה. כל אחת יש לה פצעים, כל אחת יש לה שם מרחם. שיניים עקומות, זה שם מרחם. ויראו אותה שרי פרעו, ויעללו אותה אל פרעו, ותוקח האישה בית פרעו. ראו אותה יפה, זאת היא עגונה למלך. תביא את שרה. קח אותה למלך, לפרעה הזאת, אישה מכובדת, יפה, מתאימה למלך שלנו. טוב. וינגה השם את פרעה נגעים גדולים, ואת ביתו על דבר שרה אשת אברהם. איך שפרעה מכניס את שרה לבית שלו, הקדוש ברוך הוא שולח מלאך, וכל הבית של פרעה מתחיל להיות בנגעים. הקדוש ברוך הוא מעניש אותו, נותן לו נגעים. אומר רש"י, זה איזה מחלה בר מינן, שהוא לא יכול לקיים יחסי אישות. בדיוק באיפה שהוא היה צריך, בדיוק שם פגע בו הקדוש ברוך הוא. ושרה אימנו ממשיכה הולכת עם המלאך בבית ואומר לו, תקה פה, והוא מכה. תקה פה והוא מכה פה. מה ששרה אומרת, המלאך עושה. תמנה את השרה אימנו. תן את ציווי למלאך, המלאך עושה. לא המלאך אומר לה מה לעשות, היא אומרת למלאך מה לעשות. פרעה מתחיל לקבל מחלות ואיסורים, כל הבית שלו נגעים. אומר, וואי, וואי, מה עשיתי? עשיתי פה משהו לא בסדר. ויקרא פרעה לאברהם, ואומר, מה זאת עשית לי? למה לא הגעת לי כי אשתך היא? למה שיקרת עליי? למה אמרת לי שזה אחותך? למה אמרת לי שזה אשתך? זה אשת איש. למה לא אמרת לי? ויצב עליו פרעה אנשים וישלחו אותו, עשה לו ליווי, ליוו אותו, את אברהם אבינו ואת כל אשר לו. כותב כאן אחד מגדולי הראשונים, בעל ספר הרוקח, רבי אליעזר מגרמזיה, זצ"ל, הוא היה תלמידו של רבי משה בר נחמן, הרמב"ן הקדוש, מפרש על התורה, מגדולי הראשונים. הוא אומר, בזכות הצניעות שהייתה בשרה אימנו, ובזכות צדקותה, ובזכות צדקותו של אברהם אבינו, ניצלו אברהם ושרה. כיוון שהייתה צנועה מאוד, כשבאו המלאכים לאברהם, ושאלו אותו, איה שרה אשתך? שואלים חז"ל, במסכת בבא מציע פ"ז, מה זה איה שרה אשתך? מה עכשיו המלאכים מעניין אותם איפה אשתו? זה מה שבראש של המלאכים? אלא כדי לחבבה על בעלה, לחבב אותה על אברהם אבינו. תראה איזה אישה צנועה יש לך. ויאמר, הנה באוהל. אתה יודע איפה היא? באוהל. מה זה באוהל? בבית. כל כבודה, בת מלך פנימה. אישה צנועה, זה אישה שהיא נמצאת בבית. לא מחפשת כל היום דורי דורי, סיבובים וטיולים. מהקניון לאיש פה. מהאיש פה לקניון. יש לה כבר קו. קו חינם. יש לה חופשי חודשי. כל היום טיולים. מכיכר המדינה לקניון, מהבית לכיכר המדינה, כל היום טיולים. איפה הצניעות של בת ישראל? להודיע צדקותה וגדלותה וצדקותו של אברהם, שהיו קדושים וצנועים, ועל כן ניצלו. אומר הרוקח, אחד מגדולי המקובלים בדורות הראשונים, תלמיד הרמב"ן הקדוש, שבכל דור, אם ישמרו על הקדושה ועל הצניעות, אף אומה ולשון לא תוכל לשלוט בעם ישראל. לא תיפול ציפורן ושערה מיהודי, בתנאי שישמרו על הקדושה. למה?
למה? למה הצניעות והקדושה כל כך חשובה? ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מפני שכתוב בתורה, בפרשת כי תצא בספר דברים, אם חס ושלום יראה בך ערוות דבר, אומרת התורה, לא יראה בך ערוות דבר, וישב מאחריך. אם חס ושלום יראה בך ערוות דבר, ערווה זה חלק המגולה, מקום הערווה. כלומר, אומרת התורה, אם חס ושלום לא תהיה צניעות בעם ישראל, ושב הקדוש ברוך הוא מאחריך. מסתלק את השכינה מעם על ישראל, וכביכול מסתלק את ההשגחה מעל עם ישראל. בספרי הקבלה והחסידות זה נקרא אסתר פנים. בורא עולם כביכול מסתיר את פניו מעם ישראל, כאילו כביכול לא רואה אותם. ודאי שהוא רואה. אבל ההשגחה וההנהגה מתהפכת לאסתר פנים, אני כאילו לא רואה אתכם. למה? כי אין קדושה בעם ישראל, אין צניעות בעם ישראל. כשיש קדושה וצניעות בבית, כי יש קדושה וצניעות ברחובות, אין פגע ואין שטן ואין נזק. ועכשיו מה קורה? כולם בבית. למה? מפחדים לצאת החוצה. מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה. גם בחור, גם בתולה. אין רחובות. אין אנשים ברחובות. נסעתי ביום שישי לציון של מרן, רבנו הגדול, בירושלים, להשתתח על קברו, לבקש רחמים על עם ישראל ולבקש בקשות פרטיות גם בשבילי. אני מכיר את ירושלים, גרתי בירושלים, יום שישי בירושלים, בלי עין הרע. אין אנשים ברחוב. תצא עכשיו בחוץ, 6-7 בערב, אין בן אדם. אפילו החתולים, החתולות מפחדות. למה? מפחדים. הקדוש ברוך הוא אומר, צריך קצת לשמור על הצניעות, שערו קצת בבית. שמרו על הקדושה, על הצניעות, קצת בבית, פחות טיולים, פחות סיבובים, פחות מסיבות, פחות שטויות. אז שלא מבינים בטוב, שמרחם, מבינים בסכינים, שמרחם. יש סיפור שעובר בין זקני רבני טבריה, דור אחר דור. ויש על זה גושפנקה של הרב יצחק זילברשטיין שליטה. בספרו ברכי נפשי על פרשת השבוע שלנו. הוא כותב שיש כבר כמה דורות, קבלה איש מפי איש, שלפני המון שנים, אתם יודעים, היישוב היהודי היה דל ומדולדל. היו פה בעיקר ערבים, מוסלמים היו פה. הארץ הייתה כאן שממה ושיממון. הרמב"ן כותב שלפני 1,000 שנה הוא היה בירושלים, הוא אומר, היו שתי יהודים בירושלים, סך הכל. שתי יהודים, זה מה שהיה. שתי אחים צבעים. ככה כותב הרמב"ן, לא היה יהודים. כל ארץ ישראל הייתה שממה. שבאו לכאן לפני 100 שנה, לפני 80 שנה, ייבשו את הביצות עם עצי אקליפטוס. לא היו כאן אנשים, היו כאן רק מוסלמים. באו לכאן יהודים, ואחר כך קיבוץ גלויות בקום המדינה. התחילו להגיע מכל התפוצות לארץ ישראל. וברוך השם, ארץ ישראל היום פורחת, פסקסגת, כן תפרח וכן צקסג וכן תפרוץ וכן תרבה. ובונים ברוך השם, ובתי כנסיות ובתי מדרשות, ואלפי יחידות דיור בלי עין הרע. זה חלק מהגאולה, זה חלק מתהליך הגאולה, כך כותב הגאון מווילנה. אומר מקובל אני, אומר הגאון מווילנה, שבשעה שארץ ישראל מתיישבת, זה זמן בו משיח צדקנו. ברוך השם, רואים את זה. אז הוא אומר, יש סיפור שהיה בזמנם, שבקושי היו יהודים בטבריה, שקבוצת הערבים רצו להיכנס ולטבוח את כל היהודים, להרוג אותם, נכנסו עם גרזנים וסכינים. אותם נשים שהיו חיות שמה בטבריה, היו גרות שמה, החליטו לעשות כינוס של נשים בבית הכנסת. בית כנסת העתיק בטבריה, בלילה להגיע לבית כנסת, ולבכות לשם בדמעות שליש, להתפלל לשם בדמעות ובבחיות. ישבו בלילה, קראו תהילים, ובכו בדמעות אותם נשים צנועות וצדקניות. בבוקר, בלי שום סיבה הגיונית, בלי שום דבר שיש בו שכל והיגיון, הערבים ביטלו את התוכנית שלהם.
פנו לאחד מגדולי הרבנים שהיה בדור ההוא, ואמר להם, זה בזכות נשים צדקניות. הכוח של הנשים הוא כוח עצום. אישה יש לה כוח אדיר לבטל גזרות. בפרט האישה, גם האיש, אבל בפרט האישה. ולמה? כי האישה יש לה את הכוח של הצניעות. גבר, אין לו את העניין של צניעות כמו אישה. הוא גם צריך ללכת מכובד, מכוסה, אבל זה לא כמו האישה. אצל אישה, אם היא הולכת לא בצניעות, היא מכשילה את הרבים. שיער באישה ערווה, טפח באישה ערווה, שוק באישה ערווה, אסור לקרוא קריאת שמע כנגדה, אסור להתפלל כנגדה, אסור לומר דברים שבקדושה כנגדה, או בעצימת עיניים או מתוך הספר. אבל אסור לברך כנגדה, למה? אסור להזכיר שם שמיים כנגדה, כי היא לא צנועה. זה איסור, איסור דה רבנן, זה הלכה בשולחן ערוך. אצל אישה יש חומרה יותר שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שאישה הולכת ברחוב, לא בצניעות, עם בגדים חשופים, היא רוצה להראות מה שיש לה או מה שאין לה, וגברים מסתכלים עליה, היא מוסיפה גם קצת בוסם וקצת איפור, מכשילה את הרבי. ועל זה צוותה אותנו התורה, ואנחנו קוראים את זה פעמיים ביום בקריאת שמע. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. יש ציווי לאו מן התורה, לשמור על העיניים, לקדושת העיניים. זה מלחמה, זה קשה, אבל זה איסור מן התורה. אישה מצווה לחסות את עצמה. אישה מצווה לשמור על הקדושה ועל הצניעות שלה. ואם היא תשמור על הקדושה ועל הצניעות שלה, היא יכולה לחולל מהפכות. היא יכולה לבטל גזרות קשות מעם ישראל. אם היא תבקש מבורא עולם, הוא יכול בזכות הצניעות שלה לבטל את כל הגזרות, כל הפיגועים, כל המחבלים. זה הכוח של הצניעות שלה. הבעל שם טוב הקדוש, יום אחד הגיע עם התלמידים שלו לטורקיה. במסע שלו, הוא הגיע מאוקראינה לאיסטנבול. זה עיר נמל. הוא הגיע לשם, והוא ראה ילדים יהודים קטנים, הוא הסתכל עליהם, הוא אמר, הילדים האלה, יש להם נשמות קדושות מתקופת התנאים. אז התלמידים שלו שאלו אותו, רבנו, איך יכול להיות? בעל שם טוב חי לפני 300 שנה. תקופת התנאים זה 1800 שנה. נשמות כאלה קדושות בדור שלנו, כך שאלו אותו התלמידים. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, אמא שלהם צנועה מאוד. האימהות שלהם קדושות וצנועות, הם הצליחו להוריד נשמות גבוהות מאוד מן השמיים. ויש להם בבית נשמות של תנאים. ומה זה הקדושה והצניעות של בת ישראל? דוד המלך אומר בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה. הכבוד של האישה זה שהיא שומרת על עצמה בצניעות, בקדושה. הסברתי פעם באחד השיעורים, למה אישה פסולה לעדות? כתוב בתורה, ועמדו שני האנשים שבאים לבית דין, כתוב שהם באים לפני השופטים, ועמדו שני האנשים. דורשת הגמרא במסכת שבועות, בדף למד עמוד ב', שני האנשים ולא נשים. מכאן למדנו הלכה. אישה פסולה לעדות. לפי התורה שלנו, אישה לא יכולה להעיד עדות. שאלה אותי פעם אישה משכילה, עורכת דין. אמר לי, תראה, אני עורכת דין. אני, ברוך השם, יש לי כמה תוארים. עשיתי הרבה מבחנים. הגעתי למקום יחסית, ברוך השם, לבוא, אני עורכת דין. למדתי משפטים. יש לי, ברוך השם, השכלה גבוהה. עשיתי הרבה מבחנים, נבחנתי. אני פסולה לעדות? מה, אני לא מספיק חכמה? מה גרוע כל כך בי שהתורה אמרה שאני פסול לעדות? אז אמרתי לה, תגידי לי, אם יש לך יהלום יקר, היהלום יקר, שווה הון, את היהלום הזה את הלכי איתו ככה בגלוי ותראי אותו לכל בן אדם? לא. למה? כי יהלום זה דבר יקר, וכולם ירצו לחמוד אותו ממך, וירצו לקחת לך אותו. וגם יש חשש שהוא יישרט, יהלום עם שריטה, זה לא יהלום, זה לא כמו יהלום בלי שריטה. באותו מחיר. צריך לשמור עליו, לחסות אותו. שומרים יהלומים איפה? במקומות צנועים. אמרתי לה, לפי היהדות, אישה זה כמו יהלום. יהלום שומרים בצניעות, גם אישה צריכה להישמר בצניעות.
ולכן אישה פסולה לעדות, לא בגלל שיש בה איזה מום, חס וחלילה, בדיוק ההפך. בגלל שאישה היא בבחינה של יעלום, והאישה צריכה לשמור על עצה בצניעות, אין זה מכבודה של האישה שהיא תעמוד מול דיינים ושופטים ותעיד עדות. למה? כי זה חוסר בצניעות. המעלה שלה כל כך גדולה, והקדושה שלה כל כך גדולה, שזה לא מכבודה שהיא תנהל דו שיח מול דיינים, מול רבנים. לכן אישה פסולה לעדות. חוץ מזה שזה גזרת הכתוב, שני אנשים ולא נשים. כמה חשוב שאנחנו נשמור בבית על הקדושה ועל הצניעות. לא רק עם האישה, גם עם הבנות. יש לך בנות, תלביש אותן בצניעות. תלביש אותן בקדושה. היום זה גם במודה, זה יפה. פעם זה לא היה במודה, היום זה במודה. חצאית יפה, חצאית ארוכה, יש לך. יש בלורד קיץ, יש ברנואר, יש ברוך השם, בכל המקומות. אפשר למצוא בגדים לנשים צנועות, בגדים יפים, בגדים יקרים, בגדים צנועים. לגדל את הבנות בצניעות. לא לתת לבנות ללכת עם גופיות. לא לתת לבנות ללכת עם מכנסיים. ללכת בצניעות, ללכת בקדושה. כשמגדלים את הבנות, את הילדים, בקדושה ובצניעות, זה משפיע על הנפש שלהם. זה משפיע על המחשבה שלהם. גם בלימודים הם יצליחו יותר. הם יהיו מרוכזים, הם יהיו מיושבים בדעתם. למה? כי חופפת עליהם הקדושה. אבל שחס ושלום, יש טומאה בבית. לא הולכים בצניעות. מגלים את עצמנו, אז חופף את הטומאה ושב מאחריך. לא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. הקדוש ברוך הוא מסלק את השכינה מהבית הזה. בן אדם קונה מזוזה, אומר כבוד הרב, תעשה טובה, תבוא, תעשה לי חנוכת בית ותעשה קביעת מזוזה. על הרסי ועל העיני, אני אבוא, אין בעיה. אבל תראה אשתך איך מתלבשת. תראה את הבנות שלך איך מתלבשות. אז מה עשית? הבאת מזוזה להכניס את הקדוש ברוך הוא לבית. הבאת את אשתך בלי בגדים השם מרחם, את הבנות שלך לא צנועות, ואתה מסלק אותו מהבית. אל תשים מזוזה. עדיף, אל תשים מזוזה. אדם צריך לשמור על הקדושה של הבית. אדם צריך לשמור על הקדושה של הילדים שלו. לכן כל דבר שקשור לקדושה, לעשות אותו. לא לצמצם. לא חס שלום להתקמצן. בעניינים של קדושה, כל מה שאתה יכול לעשות, תעשה. פעם הבבא סאלי הקדוש יצא מבית הכיסא. אז הוא לקח נטלה ונטל ידיים. אז החתן שלו, רבי דוד יהודיוב, זכר צדיק לברכה, אמר לו, כבוד הרב, לא חייב כלי אחרי שירותים. אפשר בברז, לשטוף את הידיים. זה הלכה. אדם יוצא מהשירותים, יכול לשטוף את הידיים בברז, לא חייב נטלה. זה הלכה. אז אמר לו, למה הרב עושה בנטלה? הוא אומר לו, תדע לך, אמר לו בבא סאלי. בעניינים שקשורים לקדושה, אל תקל. תחמיר. יש פוסקים שאומרים שצריך לעשות בנטלה, תעשה בנטלה. למה? כי זה קשור לקדושה. כי כשאתה נוטה לידיים, מה אתה מברך? שקידשנו במצוותיו. אתה מתקדש במצוות. אז תחמיר. וככה בכל מצווה. כל דבר שקשור לעניינים של קדושה, אל תקלו ראש. לא להקל, להחמיר. למה? הקדושה מביאה ברכה לבית. הקדושה מביאה פרנסה טובה בבית. הקדושה מביאה שמירה והגנה לבית. אנשים לא יודעים את זה. עכשיו, בזמן שלנו, שכל אדם ואדם צריך שמירה והגנה, צריך להתחזק בעניינים של הקדושה. גבר צריך לשמור על הברית שלו, לשמור על הקדושה שלו. בסוף הפרשה שלנו, אנחנו קוראים על הציווי של הברית. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו לעשות ברית מילה. אברהם היה בן 99 שנה, שומל את עצמו. התהלך לפניי ויהיה תמים. אומרת הגמרא במשנה בנדרים בדף למד א' עמוד ב'. לא נקרא אברהם אבינו שלם עד שלא מל את עצמו. אברהם אבינו עם כל גדלותו, עם כל המעלות שהיו בו, הוא עדיין היה חסר. מתי הוא היה שלם? כשהוא עשה ברית. כשהוא עשה ברית מילה, אז הוא נהיה שלם. היום בצבא זה ההפך. היום פרופיל הכי גבוה זה 97. למה? עשית ברית. אתה חסר.
אז פרופיל 97. אצל הקדוש ברוך הוא, האדם שעשה ברית, זה 100. הוא שלם. זה הברית, היא לא סתם נקראת ברית. היא ברית וקשר בין היהודי לבין בורא עולם. לכן צריך לשמור על הקדושה של הברית. לא להסתכל מראות אסורות, לא לחשוב מחשבות רעות. חס ושלום, חס וחלילה, אם העץ הרע בא לעשות איתך עבירה, לפגום בברית חס שלום, תשיח מהר את דעתך. תרוץ, תטבול במים קרים, תקרר את הגוף שלך. תפתח ספר תהילים, תצעק לשם. תבכה לשם שירחם עליך, שיעזור לך. תילחם איתו בכל הכוח. למה? כי המלחמה בדור שלנו זה הקדושה והצניעות. ושב מאחריך. זה שמירה והגנה הכי, הכי, הכי שיש. אין דבר יותר גדול מזה. לכן הצדיקים הגדולים ידעו להתרכז ולשים דגש בדברים האלו. כי הם ידעו שברגע שהאדם מקדש את עצמו, כל השאר כבר יגיע. היה פעם ראש ישיבה אחד, הגיע לצדיק בבא מאיר באשדוד, בנו של בבא סאלי. הוא היה ראש ישיבה הזה, צריך כל פעם בהתחלה למסור שיחה לתלמידים. וזה בתחילת הזמן. אז הוא בא להתייעץ עם בבא מאיר עליו השלום, מה לדבר עם התלמידים? על עסק התורה, על השקידה בתורה, על כוונה בתפילה. מה לתת, על מה לתת את הדגש, את המוטו, מה יהיה המוטו של השיחה, הקו. בבא מאיר חשב ואמר לו, תדבר איתם רק על הקדושה. דבר איתם על לא תטוע, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. דבר איתם על קדושת המחשבה. דבר איתם על קדושת הפה, לא דבר לשון הרע. דבר איתם על קדושת הברית. לא רב, מה הקשר? אמר לו בבא מאיר, אם יהיה להם קדושה, יהיה תורה, יהיה תפילה, יהיה ברכה, יהיה הכל. למה? כי הכל מתחיל בקדושה. וזה אחד מהיסודות, רבותיי. זה אחד מהיסודות של עם ישראל, שעם ישראל עומד עליו, עניין של הקדושה. שחתן עומד בחופה, לוקח את הבת. מה הוא אומר לכלה? הרי את מקודשת לי בטבעת זו. מה זה מקודשת? מקודשת זה מזומנת ומיוחדת לי. לכל גבר יש אישה. התחתן איתה, זו אשתו. את מקודשת לי. את שלי ואני שלך. לא של גברים אחרים ואני לא של נשים אחרות. בחופה, ברכת האירוסין. מה מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על הארוסות. ואסר לנו את הארוסות. והתיר לנו את הנשואות. על ידי חופה וקידושין. כל זמן שאין חופה וקידושין, הן אסורות. יש חופה וקידושין, מותרות. שים טבעת, מותרת לך. לא שמת טבעת, אסורה לך. למה? קדושה וצניעות. בחורים צעירים, שיש להם חברות, וחיים ככה ביחד, עושים איסורים, עושים עבירות, הם מורידים את כל החשק, את כל הכימיה והקשר ביניהם, ובעזרת השם שמתחתנו, לא יהיה הרבה מה לחדש אחד לשני. איך כתוב בפסוק? אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. איך זה מתחיל? אחותי. בהתחלה, זה צריך להיות כמו אחותך. אחותך, מותר לך לבוא עליה? אסורה עליו מהתורה. אותו הדבר, זאת צריכה להיות אסורה עליך, כמו אחותך. אחרי שהיא כמו אחותך, אחותי, מה כתוב? רעייתי. אחרי זה היא רעייתך, אחרי זה אשתך. אבל קודם אחותך. כמו שאחותך אסורה, כך גם היא אסורה. אחרי זה רעייתי. אחרי זה תהיה מותרת לך. ואחרי שהיא רעייתך, בקדושה, מה אומר הפסוק? יונתי תמתי. מה זה יונתי? אומרים פעמים, אלה זוג יונים. מה זה זוג יונים? למה לא אמרו זוג צפרדעים? יש באמת כאלה זוג צפרדעים. למה לא אמרו זוג חמורים? אמרו לי הרב, אנחנו מה זה חמורים? חבל לך על הזמן. למה זוג יונים? גמרא אומרת. מסכת עירובין דף קוף. היונה שומרת נאמנות ליון. והיון שומר נאמנות ליונה. אלה זוג יונים. אז בהתחלה אחותי. אחרי זה רעייתי. אחרי שהיא רעייתי בקדושה. לא יודע אחרות, לא מכיר אחרות. שמר על נגיעה. לא מתקרב אליה, היא לא מתקרבת אליו. עד החתונה.
אין נגיעות, אין חיבוקים, אין נישוקים, כלום. שמירה והגנה, גדר וסייג, שנאמר, סוגה בשושנים. דורשת הגמרא בסנהדרין דף ל"ז. סייג בשושנים. יהודי צריך לעשות לעצמו סייג. שושנים. מה זה שושנים? ראיתם את העץ של השושנים? יש לו קוצים. תדע לך, אתה נוגע, זה קוץ. אתה חובל בעצמך. אתה הורס לעצמך. סוגה בשושנים. תעשה סייג של גדר של שושנים, אל תיגע בה. והיא לא תיגע בך. אחרי שזה אחותי, רעייתי. איזה אהבה תהיה ביניכם. איזה כימיה תהיה ביניכם. אחרי רעייתי, יונתי, תהיו כמו זוג יונים. יונתי תמתי. תמתי זה לשון שלמות, תם. תם ונשלם. תהיה לכם כזאת שלמות ביחד, כזאת אהבה ביחד, שאתם בעזרת השם תעלו ותגיעו למדרגות גבוהות מאוד ביחד. אבל מאיפה זה מתחיל? כשאתם בחורים צעירים. כשאת או הוא שומרים על נגיעה, אז ההתחלה טובה, אתם תגיעו גבוה. אבל כשלא שומרים על נגיעה, אז ההתחלה לא טובה. זה הולך ויורד, במקום ללכת ולעלות, זה הולך ויורד. לכן, יש הרבה פעמים בעיות בשלום בית. יש הרבה פעמים צרות. למה? כי כבר אין קשר. כמו אותו נהג מונית, פעם אמרתי לכם. אמר לי, אני עוד 10 שנים מתכנן להתגרש. לא, איך הגעת למסקנה הזאת? אמר לי, כמה? 10 שנים אני אהיה איתה, מה, לא יימאס לי? צריך חידושים, צריך לשנות קצת. לשנות אווירה. אמר, מה, אתה רוצה להגיד לי שאפשר לחיות עם אישה 10 שנים? אפשר לחיות עם אישה 120 שנה? השאלה איך אתה חי? אם אתה חי בלי שמירה של טהרת המשפחה, בלי קדושה וצניעות, אז אין כימיה, אין הרמוניה, אין געגועים, אין כדי שתהיה אשתו חביבה עליו כיום כניסתה לחופה, שרבי מאיר הקדוש, רבי מאיר בעל הנס, לימד אותנו בגמרא בנידה דף למד. אבל אם יש קדושה, יש צניעות, אז יש כימיה, יש הרמוניה. יש געגועים, מתגעגעים אחד לשני, מחכים אחד לשני. ואז אפשר לחיות ככה שנים. מה, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, לא חשב על זה שצריכים לחיות ביחד 120 שנה? ובכל זאת הוא ציווה אותנו להתחתן ולחיות ביחד. מה, היה בתכנון של הקדוש ברוך הוא שכל כמה שנים בן אדם יתגרש והתחתן? היום הרי זה במוד, אתם יודעים. כל גבר שני נשוי 3 פעמים. שם מרחם. היום זה במוד, לא, לך אלה גירושים. היום זה נהיה דבר זול. למה? כי באמת אין יסוד, אין בסיס לבית. על מה הבית הזה עומד? על תאווה? על מה? על סיפוק? על מה הבית הזה עומד? על מה הוא עומד? על תן לי ואני תיתן לי? כל אחד רוצה את עצמו, כל אחד אוהב את עצמו. אבל כשחיים בקדושה, חיים בצניעות בבית, שומרים על הכללים של התורה, אז אפשר להגיע למקומות עצומים. עצומים, מה זה אהבה גדולה יכולה להיות בין איש לאישה? לאיזה קשר אפשר להגיע? אי אפשר להבין את זה. אבל זה הכל תלוי בהתחלה. אתם בחורים צעירים, צריכים לדעת, עכשיו זה הזמן שלכם להוכיח את עצמכם לבורא עולם. זכור בוראיך וימי בחורותיך. אתה שאתה בחור, תזכור את הקדוש ברוך הוא, לא מתי שאתה זקן. ואומרים לי, הרב, שאני בן 60-70 אני אחזור בתשובה. מי אמר שתגיע לגיל 60-70, אבל יהיה רצון שתגיע. וגם אם תגיע, אומר הרמב״ם, אדם שחוזר בתשובה בגיל 20, זה לא כמו שהוא חוזר בתשובה בגיל 60. עכשיו בגיל 20 כולך אש. אדם שלך רותח. בא לך לעשות עבירות. אתה שומר על עצמך, שומר על עצמך, מתחזק, מתקרב לשם, מקדש את עצמך, וגם היא, יש לך חברה, גם היא בעזרת השם. תלך לשיעורים, תתחזק, תשמור על הצניעות, תשמרו נגיעה, ובעזרת השם, שנה, שנתיים, חתונה. סבים, חופה וקידושין, בקדושה וטהרה, ובעזרת השם, תביאו עכשיו 16 ילדים. יאללה, איזה שמחה, איזה קדושה, איזה כיף. איזה כיף זה להיכנס לחופה בקדושה. לפעמים, באים אליי אנשים, יא הרב, אני רוצה להתחתן. הרב יכול לסדר לי חופה? עכשיו אני יודע שאשתו, הקלה, זה כמו חווה אמנו לפני החטא. אני אגיע לחופה, אני לא יכול להרים את העיניים, לא יכול לברך את הברכות. מה, אני אפגום בעיניים שלי? ככה יש לי את שערה. מה, אני עכשיו צריך לתת עוד מה זה לעת שערה? אז אני לא הולך. וגם קלה, קלה כלולה, זה הלילה הכי קדוש בחיים שלך.
את באה בלי בגדים? מה זה? איפה הכבוד שלך? קלה! דוגמת השכינה הקדושה, אומר הזוהר. כתוב בזוהר הקדוש פרשת ויחי, שחתן וקלה נכנסים לחופה, כל החמש דורות אחורה שלהם, הסבות והסבתות, באים הנשמות שלהם מגן עדן לחופה. אבל אומר הזוהר, אם הקלה בלי בגדים, והחתן עם קוקו והגילים, הם לא באים, הם לא רוצים לבוא. למה? אומר הזוהר, הם מתביישים. ריבונו של עולם, איזה בושה! זה הנינים שלנו, זה הצאצאים שלנו, לא רוצים ללכת. תשאיר אותנו פה בגן עדן. יש עכשיו שיעור של רבי נחמן ברסלב, תן לנו לשמוע שיעור. ליקוטי מוהר"ן עכשיו. עכשיו יש שיעור של מרן הרב עובדיה, שיעור בהלכה הלכות שבת. זהוב אותנו עכשיו. צריך לראות שם כל הבלגן, כל הריקודים, שטן מרקד ביניהם. לא רוצים לבוא, כך כתוב בזוהר. אבל קלה, חתן וקלה נכנסים לחופה בקדושה. הנה איזה עוצמות, איזה אנרגיות. זה ברכה לכל החיים. אני לא מבין את החתנים האלה שעושים אירועים מעורבים, והקלה באה בלי בגדים, השם מרחם, מכשילה את הרבים. איך אתם מתחילים את החיים שלכם? ברגל שמאל. איך אתם מתחילים את החיים? איזה פגם זה, איזה קלקול זה. עכשיו, מסכנים, הם לא מבינים, הם לא יודעים כלום. הם עושים הכל בחסרון ידיעה. אני צריך להגיד להם את זה, בגלל זה אני אומר לכם את זה. סיפר לי איזה חכם אחד, איזה רב אחד, יום אחד הזמין אותו סתה חופה וקידושין. הוא מגיע, מסכן, לא יכול להרים את העיניים. הקלה כמו חווה אימנו לפני החטא. השם מרחם, הוא אומר, אי אפשר היה לעמוד בארבע עמותיה. הוא אומר, אמרתי לחתן, כל זמן שהיא לא מתלבשת, אין חופה. זה סמכות של הרב, הוא רשאי לעשות את זה. הוא גם חייב לעשות את זה, למה? כי הם צריכים אותו. אז יש קנאים, יש תנאים, יש כללים, יש הלכות. אין בעיה, נסדר לכם חופה. תביאו בגדים, תביאו מעיל, תביאו צעיף, תביאו משהו, תחסה את עצמה. תביא שכמיה, תחסי את עצמך. הוא אומר, חיפשו, לא מצאו, מה עשו בסוף? לא סידר להם חופה וקידושין. עד שהיא לא תתכסה, לקחו מפה, מפת שולחן, של אולם, שמו עליה, ועשו את החופה. אחרי זה תעשה מה שהיא רוצה. למה? המעמד של החופה הוא כזה קדוש. הזוהר אומר שהשכינה הקדושה יורדת למטה. מרן הרב עובדיה פוסק בשו"ת יביא אומר חלק ד' שאסור לדבר בשעת החופה. אסור לדבר. אסור לעשן. אסור לאכול. ראיתם היום איך נראה חופה, חתן וקלה? הרב עושה שם חופה וקידושין, וכולם מרביצים שם סיגרים ובורק הזה. וכולם מעשנים ומדברים. לא סופרים את הרב ואת השכינה ממטר. הזוהר אומר, אסור לעשן, אסור לדבר, אסור לשבת, צריך לעמוד על הרגליים. בשעת החופה, זה מעמד קדוש, השכינה נמצאת. אנשים יושבים. הוא מנגב שם חומוס, אוכל בורקס, מעשן סיגריה, מדבר ספורט, מדבר פוליטיקה. שכינה הקדושה נמצאת עכשיו כאן, חתן וקלה, איש ואישה. הולכים להקים בית בישראל, להשלים את שיעור קומת המלכות הקדושה. אנשים לא יודעים. תראו כמה הקדושה בעם ישראל היא גדולה. כמה, לאיזה עוצמות, לאיזה מקומות אדם יכול להגיע. וזה תלוי בנו. וזה מה שאומר כאן הרוקח, אצל שרה אימנו. אומר, למה הם ניצלו? להודיע גודל צדקותה וצדקו של אברהם ושל שרה ועל הצניעות שלה. היה שרה באוהל. אישה, המקום שלה זה באוהל. אתם יודעים, בדורות הקודמים, לא היה מצב כזה שאישה יוצאת לעבוד. אישה הייתה כל היום בבית, מבשלת, הופעה, מכינה, מסדרת, מטפלת בילדים. זה מה שהיה. הדור השתנה. הכל מתקדם. התורה לא משתנה. אפילו פסיק מהתורה לא משתנה. גם חז"ל אומרים שהחזיר עתיד לחזור להיות מותר. השואל האור החיים הקדוש בפרשת שמיני, אז אם ככה התורה תשתנה. כי כתוב בתורה שאסור לאכול חזיר. ולעתיד לבוא יאכלו את החזיר. אומר האור החיים, החזיר ישתנה, לא התורה תשתנה. הקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע של החזיר. התורה לא תשתנה לעולמי עד. זה אחד מי"ג עיקרי אמונה שלנו. אז גם עכשיו בדור שלנו,
אישה שיכולה להיות בבית זה הכי טוב. רק אי אפשר. קשה כוח הסבל. הפרנסה, העול של הפרנסה, העול של החובות. אדם קונה היום דירה, זה נס. יש ספק אם יכול לברך שהחיינו. הרב עובדיה אומר, לברך שהחיינו רק בתנאי שהוא יודע שהוא יעמוד במשכנתא, שלא תחזור לו משכנתא. אם, לא, אם תחזור משכנתא, הוא אומר, הוא לא יכול לברך שהחיינו. ככה הרב עובדיה פוסק. למה? קשה היום. היום בחור צעיר, זוג צעיר שמתחתן. אין להם, אם אין להם כסף והם לא עשירים, הם לא יכולים להתחיל בכלל לקנות דירה. אין התחלה אפילו. אי אפשר להגיע לזה בכלל. תראו לאיזה מצב הגיעו. אז אין ברירה, האישה צריכה לצאת לעבוד, נכון. אבל גם כשהאישה יוצאת לעבוד, צריכה לדעת איפה היא עובדת. שיהיה מקום צנוע, אם יש גברים, צריכה לשמור מרחק, לשמור על הכבוד שלה. זה לא קשור לדת, רבותיי, זה לא קשור לדת. זה קשור לאיכות חיים. זוג ששומר על נאמנות, זוג ששומר על קדושה ועל צניעות, הוא שומר על הכבוד שלו, שומר על האיכות של החיים שלו. על שהקשר בין בני הזוג יהיה טוב, יהיה בריא. זה איכות חיים. זה לא קשור לדת. מה, חילונים לא צריכים איכות חיים? מה הקשר לדת? בלי קשר לדת. וגם כשהיא הולכת לעבוד, צריכה לדעת מה צריך לדבר, לדבר, מה שלא צריך לדבר, לא לדבר. לפעמים נכנס איזה שושו השואה למקום העבודה, והוא זורק איזה מילים. אומר, איזה אוטם? אולי תגיד גם לאשתי מאיפה לקנות האוטם? איזה בוסם? אולי תגידי לי מאיפה קנית בוסם? מה, אתה רשע מרושע? אשת איש, איך אתה מעיז לדבר איתה בכלל? אסור להגיד שלום לאישה. שואל אותה על בוסם, הוא מדבר איתה על ענייני צניעות? איך אתה מעיז לדבר עם אישה בצורה כזאת? אדם צריך לשמור על הקדושה שלו. אישה צריכה לשמור על הקדושה שלה, על הכבוד שלה. יש לך עובדת, את נמצאת במקום שיש עובדים, דיסטנס. צריך שיהיה הגנות, צריך שיהיה שמירות, צריך זהירות. יש חוברת שלמה, לא מזמן ראיתי, על הלכות של מקום של עבודה, מקומות עבודה. דיני ייחוד, דיני שיחה עם אישה, מה מותר לדבר, מה אסור לדבר, דיני קדושה וצניעות. זה לא פשוט, זה לא כזה קל, זה לא כזה פשוט. וזה הברכה של האדם, הברכה של האדם תלויה בקדושה, הברכה של האדם תלויה בצניעות. זה מה שהתורה מספרת לנו. שבוע הבא, בעזרת השם, זה פטירת רחל אמנו. אני היום אתפוס כל בן אדם. שאל אותו, תגיד לי, איך רחל אמנו הייתה נראית? מה אתה אומר? מה אתה אומר? השם מרחם. השם מרחם. אתה הולכת עם גופייה, השם מרחם. סלח לי השם שאני אומר את זה. סלח לי הקדוש ברוך הוא ורחל אמנו שאני אומר את זה. איך הייתה מתלבשת? רבקה אמנו, שרה אמנו, אסתר המלכה. האימהות הקדושות שלנו, שהן צריכות להיות המודל לחיקוי של הבנות שלנו. איך הם התלבשו? כמו איזה זמרת בארצות הברית, או כמו איזה זמרת אירופאית. איך? על מה מגדלים את הבנות היום? מה המודל לחיקוי של הבנות? והאימא הולכת לקניון איתה וקונית לה, קונית לה פוסטר של הזמרת הזאת. פוסטר, לא המעלמה של זכר לחורבן, פוסטר של 2x2, על כל הקיר. היא קמה בבוקר, מודה אני, שיוויתי זמרת לנגדי תמיד. היא הולכת לישון עם קריאת שמה, היא רואה את הזמרת מול העיניים שלה. היא חולמת בלילה לזמרת. היא קמה בבוקר, מודה אני. עם הזמרת, היא מכינה שיעורים עם הזמרת, עם הדוגמני, השם ירחם. איפה הצניעות? איפה הקדושה? הילדה הזאת התחתן עם מי? עם בחור כמוה. אבל אם הילדה שומרת על קדושה, ברוך השם, הולכת בצניעות, שולחים אותה לבית ספר דתי, לא דתי לפי דעתי, לא יחד ביחד, ערבובציה, שקשוקה, שומרים על הקדושה, בקדושה וטהרה. אתם מבינים? אז עם מי תתחתן? עם בן תורה, תלמיד חכם. והילדים שלהם מה יהיו? צדיקים. קדושים. מה אתה רוצה שהנכדים שלך מה יהיו? הבנות שלך מה יהיו? ילדה בת 13 הולכת היום, נראית כמו גברת בחורה בת 20. הבת שלה הולכת איתה ביחד. חוצות המעבר חצייה, מסתכלים על הבת, לא מסתכלים על האמא בכלל. שם ירחם, לאיפה הגענו?
אמר לי נהג מונית חילוני, אמר לי נהג מונית חילוני, אמר לי, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, אני אגיד לך את האמת, החילוניות לא מעניינות אותי, הדתיות יותר יפות. אומר, הן מתלבשות ברמה, מכבדות את עצמן. אומר, זה מגעיל מה שהולך בחוץ. זה נהג חילוני. נהג חילוני. שלא תחשבו שאין יצר אצל החרדים. כל הגדול מחברו, אומרת הגמרא בסוכה נון בית, יצרו גדול ממנו. יצרה יש לכולם, וככל שאדם גדול יותר, יש לו יותר יצרה. אבל איפה אתה רוצה שהבנים והבנות שלך יגיעו? איפה אדם רוצה להגיע? זה היסוד של עם ישראל. הקדושה של עם ישראל, זה האבן יסוד, שעליו עומד כל הבניין של עם ישראל. בלי זה, עם ישראל מתפורר. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בשעה הזאת. שעם ישראל יתחזק בקדושה, יתחזק בצניעות. עכשיו סיפרו לי, היום סיפר לי קובי, אמר לי שבעקבות הסרטון הזה שיצא, מאות בנות ומאות בחורות בכל רחבי הארץ, שורפות בגדים לא צנועים. זה תדעו לכם, זה לא סתם. זה הקדוש ברוך הוא שולח לנו כאן פקסים, שולח לנו כאן תדרים, כל מיני, כדי שנבין, רבותיי, צריך לשמור על הקדושה ועל הצניעות. ואז נוכל לצאת לרחובות, בגאווה, עם ראש מורם, לא צריך פחד. לא מחבלים, לא מחבלות, לא כלום. היום אין אף אחד ברחוב. אי אפשר לצאת. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, תשארו, תשארו בבית קצת, בצניעות. הוא בבית. אני זוכר, לפני כמה שנים הייתה מלחמה. מלחמה בדרום, בצפון. אני זוכר, תכננו החילונים. מוקיץ לוהט בחוף הים. כל החופים בשבת, מסיבות, עניינים. אמר הקדוש ברוך הוא, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. ולא דרכי דרכיכם. אתם חשבתם? אני בעל הבית. לא יהיה לכם לא ים, ואפילו לא בריכה. לא תצאו מהבתים. טילים, הזעקות, כולם בבית רועדים, פחדים, איזה ים, מה ים, עזוב אותי. תן לחיות, תן לעבור את זה בשלום. הקדוש ברוך הוא קורא לנו שנתקרב אליו, שנתחזק, שנתקרב לקדושה, נתקרב לצניעות, נשמור על הקדושה שלנו. וזה בעזרת השם, זה השמירה והגנה הכי גדולה, הכי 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 גדולה שיכולה להיות. הכי גדולה שיכולה להיות. לא צריך פחד. ואז גם יהיה סייעתא דשמיא לכוחות הביטחון. אז גם יהיה סייעתא דשמיא לצבא, למשטרה, לכל כוחות הביטחון. יהיה להם כוח וסייעתא דשמיא. כתוב בתהילים, אומר דוד המלך, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. שבחו כל האומים, כי לעולם חסדו. מה זה שבחו כל האומים? האומים זה האומות. הם צריכים לשבח אותו, אנחנו צריכים לשבח אותו. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל. אנחנו צריכים לשבח את הקדוש ברוך הוא. מה דוד אומר? שבחו כל האומים. אומרים המפרשים, בורא העולם עושה לעם ישראל כאלה ניסים ונפלאות, שרק הגויים יודעים מהם. אנחנו אפילו, אנחנו לא יודעים מהם. הם לפעמים מכינים איזה פצצה, מתפוצצים איתה ביחד. לפעמים הם תכננים איזה תכנון להכניס חס שלום איזה מחבל או איזה מכונית תופת, ולא מצליחים. שבחו כל האומים. למה? כי גבר עלינו חסדו. הם יודעים את הניסים הנפלאות שהוא עושה לנו יותר מאשר אנחנו יודעים. לכן הם צריכים לשבח אותו. כי גבר עלינו, עם ישראל חסדו, ואמת אדוני לעולם, הללויה. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. כאן אנחנו צריכים להודות לבורא עולם, שעם כל המצב הקשה שנמצא היום, אבל יש ניסים ונפלאות גדולים, שאנחנו לא יודעים עליהם. תאר לעצמנו שכל הפיגועים היו צריכים לצאת לפועל חס ושלום, ולא היו מנטרלים את המחבלים. אי, מה היה יכול להיות? ועד עכשיו הקדוש ברוך הוא עוצר את זה. הקדוש ברוך הוא עוצר אותם. למה? תתעוררו. זה נס עצום, זה נס גדול. הנס שאי אפשר לתאר אותו. אם חס ושלום הקדוש ברוך הוא מכניס להם בראש מחשבה להיכנס, וזה הרי מה שמדברים עכשיו. אתם לא, אי אפשר להבין, אי אפשר לחשוב מה הולך להיות. אפשר לתאר מה חס וחלילה הולך לקרות, חס וחלילה. אנחנו צריכים להתחזק. ברגע שאנחנו מתחזקים בקדושה, ברגע שאנחנו מתחזקים בקדושה, בורא עולם לא ייתן לו את המחשבה הזאת. כמו שעד היום לא נתן, לא ייתן. הבנת? זה תלוי בנו, זה לא תלוי בו.
זה לא עכשיו תפנה למשרד התחבורה, תפטרו אותה. זה פתרונות טבעיים, אנחנו צריכים להסתכל. ודאי, אנחנו צריכים להסתכל על השורש. השורש הוא בורא עולם. השורש זה הצניעות, זה הקדושה, זה השם יתברך, הקשר שלנו עם בורא עולם. וזאת השם, בזכות זה הקדוש ברוך הוא יזכה את עם ישראל לגאולה בחסד ורחמים בעזרת השם. ונשמע ונתבשר בשורות טובות. ובעזרת השם לא יהיו פיגועים, לא יהיו מחבלים, לא יהיו מחבלות. יתקיים בהם הפסוק שאמר דוד בספר תהילים למד זין, חרבם תבוא בליבם, קשתותם תשברנה, יהיו כמוץ לפני רוח, ומלאך אדוני דוחה. תיפול עליהם, אימת ופחד, תיפול עליהם, אימת ופחד. בעזרת השם, נזכה לשמוע בשורות טובות. אמן, כן ירצה.